ערב טוב. אנחנו ממשיכים בפרק ח' בפעם האחרונה, ובעצם בפעם שלפניה, ראינו שהמעבר של בין המלחמה הראשונה והכישלון בעקבותיה אל המלחמה השנייה, בעצם ביטא גישה של יהושע, שיהושע בעקבות מלחמת יריחו והכניסה לארץ ישראל חשב שהנס שהקדוש ברוך הוא עושה מלחמות יותר חשוב מאשר המלחמה הפיזית שלנו. ראיתי פשוט בשבוע האחרון פסקה מאוד מעניינת ברב קוק, יש לרב קוק ספר שנקרא אין היה על מסכת ברכות. אז בדף י' הרב קוק כותב על הפסוק כינר ישראל ואוהבהו, אז הרב קוק מסביר שכשהעם ישראל הוא נער, הוא ילד קטן, הוא זקוק לניסים. וזה מעניין, התפיסה שלו, שדווקא כשהאדם הוא ילד קטן, אז הוא זקוק לניסים, כשהקדוש ברוך הוא יעזור לו. כי נער ישראל ואוהבהו. כשעם ישראל מתבגר, הוא כבר לא אמור להיות זקוק לניסים. וזה מה שבדיוק מה שקורה פה. בכניסה לארץ, כל תקופת המדבר, עם ישראל מונה בידי הנס. אבל כאשר עם ישראל מתבגר, וזה מה שיהושע אחראי להנחיל לדורות הבאים, הוא יצטרך פחות ניסים ויותר פעולות פיזיות. וזה התפקיד של יהושע. זה מעניין שיש גמרא ידועה בשבת, בדף נ"ג, שדנה, הגמרא מספרת שם על אדם שנעשו לו נס, והוא הניק בעצם את הילדים שלו, ואז היה מחלוקת שם כמה גדול אדם זה, כן, שנעשו לו ניסים כאלה. ואחד האמוראים אמר להפך, זה לא גדול, זה, הוא אדם יותר קטן, כי ההצטרכות לנס היא מיותרת, היא לא טובה. אחר כך גם מפרשי המצוות, הרס"ג, הרמב"ם, הם כולם דנים בזה וכולם כותבים שעדיף לנו בלי נס, כן? אז בעצם הגישה הזאת מתבטאת אצל יהושע. זה דבר ראשון. דבר שני שראינו, ולא, לדעתי לא הזכרתי את זה בפעם הקודמת, שהמסלול של יהושע בארץ ישראל מאוד מאוד דומה למסלול של אברהם אבינו בארץ ישראל. מי שזוכר את פרשת לך לך, אז הדבר הראשון זה לך לך מארצך, מאותך, מבית אביך, וישך לגוי גדול, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ, כן? אז המקום הראשון שאברהם הגיע אליו זה שכם. ואחר כך אברהם מגיע בין בית אל ובין הים, בית אל מים והעי מקדם, כן? כלומר, ליד העי. זה מעניין שאת אותו מסלול בדיוק יש גם אצל יעקב. כאשר יעקב מגיע לארץ, גם כאן הוא עובר גם את שכם, יש שם את הסיפור של דינה, ואז הוא בונה מזבח ליד העי. יהושע במובן הזה עושה מסלול הפוך, הוא מתחיל מהעי, והוא יגיע לשכם במעמד שנראה עכשיו, אבל זה מעניין ששלושתם בעצם עושים את אותו מסלול, זה כאילו הקניין של הארץ. בפעם הקודמת בעצם הסברנו שהרעיון הזה הוא רעיון אסטרטגי, אפילו לא רוחני, שבעצם ארץ ישראל מחולקת לשניים, לצפון ולדרום. אנחנו נראה אחרי, בפרק ט' וי' מלחמה, מלחמת מלכי הדרום, מלחמת מלכי הצפון, ויהושע מעוניין פשוט לוותר את ארץ ישראל לשניים, ממזרח למערב, להיכנס מיריחו וליצור כמה שיותר רצועת עומק בשליטה ישראלית, כן? כדי שהצפון והדרום יהיו מופרדים. על הרקע הזה, כשנלמד פרק ט' עוד מעט, ונדבר על סיפור הגבעונים שמתאים את יהושע ומרמים אותו, בסופו של דבר, כתוצאה מהשבועה לגבעונים, תיווצר ברית אסטרטגית בין עם ישראל לבין הגבעונים, שבסך הכל היא ברית טובה. כמובן, נתייחס למוסריות של הסיפור, והרמאות וכל הסיפור הזה. אבל הברית עצמה, איפה הגבעונים נמצאים? איפה זה גבעון? זה בעצם מצפון לירושלים. אפשר, גבעת זאב, גבעון של ימינו, כן? יש שם ארבע ערים שהם ערי הגבעונים. איפה יהושע עצמו נמצא? קצת יותר צפון מזה, בין בית אל ובין העי. וכיוון שכך, למעשה, היכולת של יהושע לבוא וליצור ברית עם הגבעונים מאפשרת לו בעצם ליצור חיץ
בין הצפון ובין הדרום. אנחנו עכשיו בעצם סיימנו את המלחמה של האי. אני רוצה להתקדם למשהו שעצרנו בו בסוף הפעם הקודמת, לפני פרק ד', וזה סיפור האבנים. בפסוק למד, בפרק ח', יש לנו פרשייה קטנה. אז יבנה יהושע מזבח להשם אלוקי ישראל בהר עיבל. עם ישראל, כבר אמרנו, נכנס מיריחו, הולך בערך 20 קילומטר מערב לכיוון יריחו, אחר כך לכיוון האי. הוא כובש את האי, ואז הוא מתחיל ללכת צפונה, 40 קילומטר לכיוון שכם. כן? אנחנו עוברים, עוזבים את הציר המזרח-מערב שעם ישראל הלך עליו, מים המלח, ערבות מואב, על ירדן יריחו, יריחו האי, ואנחנו מתקדמים עכשיו צפונה לשכם. אז יבנה יהושע מזבח להשם אלוקי ישראל בהר עיבל. פרק ח', פסוק למד. מה זה אז? שעת הפסוק אז, כלומר, כאשר יהושע ניצח את יריחו ואת האי, אחרי הפעם השנייה שהוא ניצח את האי, אז הוא מקיים חובה שלו לבנות מזבח. למה? כאשר ציווה, הפסוק אומר, כאשר ציווה משה עבד השם את בני ישראל, ככתוב בספר תורת משה, מזבח אבנים שלמות אשר לא הניף עליהם ברזל, ויעלו עליו עולות להשם ויזבחו שלמים. אז יש ציווי לבנות מזבח, ויהושע מקיים אותו, ויכתוב שם על האבנים את משנה תורת משה אשר כתב לפני בני ישראל. מה בדיוק כתוב שם? יש בזה מחלוקת במפרשים. בפשטות הוא כותב את כל התורה. אפשר לבוא ולפרש, הכוונה היא למשנה תורה, כמו שכתוב שזה כידוע ספר דברים. אפשר לבוא ולפרש, הכוונה היא בצמצום של הצמצום, לעשרת הדיברות. אתם יודעים שהראשונים, רס"ג, אבן גבירול, כולם אהבו מאוד להכניס את כל המצוות בעזרות שיש בעשרת הדיברות. אז גם פה יש מן המפרשים שפרשו שהכוונה היא לעשרת הדיברות. כן, קצת קשה לכתוב על אבנים את כל התורה כולה. יש בכל מיני מוזיאונים בחו"ל, כל מיני בית הבובות של המלכה מרי, וכל מיני דברים שכתבו בקטן מאוד. יכול להיות כזה דבר, שאפשר לכתוב את התנ"ך על קליפת ביצה, אבל אם אנחנו לא רוצים לבוא ולהטריח את התורה לעשות נס כזה, זה יותר פשוט שלא כתבו את כל התורה. אבל באמת, בפשטות, כן, לא פה, אבל לפחות בספר דברים, כן משמע שצריך לכתוב את הכל. ויכתוב שם על האבנים את משנה תורת משה אשר כתב לפני בני ישראל. וכל ישראל וזקניו ושוטריו ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון, נגד הכהנים הלוויים נושאי ארון ברית השם, כגר כאזרח, חציו אל מול הר גיזים, והחציו אל מול הר עיבל, כאשר ציווה משה עבד השם לברך את העם ישראל בראשונה. אז בעצם עם ישראל כאן מתחלק לשניים, יש הר גריזים והר עיבל, שבפשטות, כן, מקובל שהם מצפון לעיר שכם, איפה שאנחנו יודעים שהם היום, לא רחוק מאלון מורה, ועם ישראל מתחלק לשישה שבטים, שישה שבטים. החצי עומד מול הר גריזים, החצי עומד מול הר עיבל. יש גמרא שדנה למה כתוב החציו בה"א הידיעה, אז היא טוענת, יש מחלוקת בזה בסוטה, בדף ל"ו, האם הם עמדו לא בדיוק כמו הסדר שהם נולדו, או כן, כרגע נעזוב את זה, אחר כך אולי נחזור לזה. ואחריכן קרא את כל דברי התורה, הברכה והכללה, ככל הכתוב בספר התורה. אז ברור שהחלוקה הזאת היא כדי, יש הר גריזים של הברכה, והר עיבל של הכללה, אבל לא ברור מהי הברכה ומהי הכללה, גם זה התורה לא כותבת. לא היה דבר מכל אשר ציווה משה אשר לא קרא יהושע נגד כל קהל ישראל ואנשים והטף והגר ההולך בקרבם. אז פעמיים בפסוק למד א' ובפסוק למד ה', התורה חוזרת על זה שיהושע מקיים את מה שמשה אמר. בפעם הראשונה בפסוק למד א', הוא בונה מזבח כמו שמשה אמר, ובפעם השנייה הוא קורא את התורה, את כל הברכות והקללות, כמו שמשה אמר.
עכשיו בוא נחזור באמת למה משה אמר. אז בוא נראה, יש לנו שתי פרשות. בוא נתחיל מפרשה שעוד לא קראנו. דברים, פרק י' א'. פסוק כ"ט. תחילת פרשת ראה, פסוקים ידועים, דברים י' א' כ"ט. התורה אומרת, והיה כי הביאך השם אל אלוקיך אל הארץ אשר אתה ושם על הרשתה. לא חייב להיות באותו יום. כשתגיע לארץ, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל. איפה זה? על אוהמה, בעבר הירדן. אם אתה לא יודע, עבר הירדן זה תלוי איפה אתה עומד. או שאתה עומד במזרח ואז זה במערב, או שאתה עומד במערב זה במזרח. מסבירה התורה, אחרי דרך מבוא השמש, השמש באה במערב, אז בפשטות זה רחוק, זה במערב. בארץ הכנעני היושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלוני מורה. כן, אז אם אנחנו יודעים איפה זה היום אלון מורה, כמובן שזה אנכרוניזם, אבל נניח שאנחנו יודעים איפה זה אלון מורה, בפשטות, הגיוני מאוד שזה פנימה בארץ ישראל, לתוך אזור שכם, יהושע צריך להגיע בשלב כלשהו, אל אזור שכם, ולקרוא את הברכה ואת הכללה, לתת את הברכה ואת הכללה על הר עיבל. משמע מהפסוקים האלה, שזה רחוק, שזה בשכם. עכשיו נקפוץ משם לפרק כ"ז, שאותו קראנו בסוף השיעור הקודם, וכאן הפסוקים אומרים דברים קצת אחרים. פרק כ"ז, פסוק א', ספר דברים, בפרשת כי תבוא, פרק כ"ז, פסוק א', סליחה. אני אקרא את זה, זה גם פרשה ידועה, אבל צריך לעשות סינכרון גם של פרק י' א' וגם של פרק כ"ז אל הפרשה שלנו. ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור. שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. שימו לב, בין פרק י' א' שקראנו לפני רגע, ובין פרק כ"ז, יש הרבה מצוות. פרשת ראה עמוסה במצוות, פרשת שופטים עמוסה במצוות, פרשת כי תצא עמוסה במצוות. אז אחרי שיש לנו את כל המצווה הזאת, אז באה התורה ואומרת שמור את כל המצווה, את כל התורה. והיה ביום אשר תעברון את הירדן אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, והקמותה לך אבנים גדולות ושדתה אותה בשיא. כאן יש ציווי שזה יהיה ביום שאתם עוברים את הירדן, ועל פי פשוטו מתי זה? ביוד בניסן. ביום שאתם עוברים את הירדן אתם צריכים לעשות דבר ראשון, לבנות אבנים גדולות ולשיד אותם בסיד. זה לא קשור לברכה ולכללה, יש דין אחר, שצריך לבנות מזבח אבנים, או משהו כזה. וכתבת עליהן את כל דברי התורה הזאת, כן, מה זה כל דברי, אפשר גם כאן להתווכח, כל התורה, כל משנה התורה, עשרת הדיברות, כן, בעובריך, למען אשר תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, ארץ זבת חלב ודבש, כאשר דיבר השם אלוקי אבותיך לך, והיה בעובריכם את הירדן. שימו לב, התורה כאילו מתחילה מחדש. לא הבנתם בדיוק, אז היא מסבירה לכם שוב. והיה בעובריכם את הירדן, מיד, מה שראינו, ביום שאתם עוברים את הירדן, אז שוב התורה אומרת, תקימו את האבנים האלה, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, וכאן הקישור בהר עיבל. עכשיו, מאיפה אני מכיר את הר עיבל? לא דיברו עליו לפני כן, רק בפרק י' א', נכון? בפרק י' א' כתוב שאני צריך לתת את הברכה ואת הכללה על הר גריזים והר עיבל, נכון? פה כתוב שאני צריך לבנות מזבח ולכתוב עליו את התורה, אבל פתאום כתוב שזה צריך להיות בהר עיבל. ולכן, בפשטות, מדובר על סינכרון בין פרק י' לפרק כ"ז, ושניהם צריכים להיות בהר עיבל, בהר גריזים והר עיבל. ולסוד אותם בסיד, ובנית שם מזבח להשם אלוקיך, מזבח אבנים לא תניף עליהם ברזל, אבנים שלמות תבנה את מזבח השם אלוקיך, ועלית עליו עולות להשם אלוקיך, וזבחת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני השם אלוקיך, וכתבת
על האבנים את כל דברי התורה הזאת באר היטב. אז צריך לכתוב את כל התורה הזאת, מה שזה מתכוון, ולמעשה, שוב, יש לנו פה ציווי שמחולק לשניים, שאולי שני דברים שונים. יש לי ציווי אחד לומר את הברכה והכללה בהר גריזים והר עיבל, זה בפרשת ראה בפרק י' א', ויש לי ציווי שני לבוא ולבנות מזבח, ציווי כפול, שממש הפסוקים כאן ממש מיותרים, הם חוזרים על עצמם, לבנות מזבח, לכתוב עליו את כל התורה, ומה לעשות עם זה? לקרוא אותה, כן? לסרוד את זה באבנים ולקרוא אותה. אחר כך, רק עכשיו, בפסוק ט', וידבר משה והכהנים והלוויים אל כל ישראל אמור, הסקט ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם להשם אלוקיך, ואז אני מדלג לפסוק י' א', ויצב משה, אני בפרק כ"ז, פסוק י' א', ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים בעובריכם את הירדן, שמעון לוי ויהודה, יששכר ויוסף ובנימין. כן, יש כאן חלוקה מוזרה שהיא לא מופיעה, לא בלידה, לא בשום מקום אחר. ואלה יעמדו על הכללה בהר עיבל, ראובן, גד ואשר, זבולון, דן ונפתלי. כן, יש כאן ערבוב של בני יוסף עם בני לאה. אין כאן חלוקה מגדרית, כן, לפי בני השפחות או בני האימהות. לא כל כך ברור מה החלוקה. וענו הלוויים ואמרו עם כל ישראל, כל רם. עכשיו, מה כתוב? מה צריך להגיד בהר גריזים והר עיבל? ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, תועבת השם, מעשה לי חרש, ושם בסתר, וענו כל העם, אמן. על אור מקלי אבי ואימו, אור משיג גבול רעהו, אור משגיע עיוור בדרך, וכולי וכולי. כמה ארורים יש? 11 ארורים. ולכאורה, מכל הפרשות שקראנו, אם אנחנו באמת חושבים, ועכשיו זה גם יותר פשוט, כי אפילו פרק כ"ז עצמו רומז לפרק י"א, אז יש לנו בפרק כ"ז בעצם הוראה שכשעוברים את הירדן באותו יום ממש, צריך לקרוא את כל התורה, לבנות מזבח, לכתוב את כל התורה, ולעשות את הטקס בהר גריזים והר עיבל. מה המרחק בין הירדן לבין הר גריזים והר עיבל? 60 מיל או 120 מיל, מרחק. איך עושים את זה? דבר מוזר ביותר. עם ישראל עברו את הירדן. אותו יום היה כל כך הרבה ניסים. הזמן שלהם מתבזבז על כל מיני דברים שהיו המעבר הירדן והאבנים שהקימו ועוד האבנים שהקימו. לא נשאר להם הרבה שעות. ובקצת השעות האלה, כל כלל ישראל אמור להגיע מהמעבר הירדן לאמצע ארץ ישראל, לשכם, להר גריזים והר עיבל, לקרוא את התורה הזאת. איך הם עשו את זה, כן? אבל עובדה שזה מה שכתוב לכאורה לעשות פה. עוד דבר שצריך לשים לב, כתוב ששישה שבטים קוראים את הברכה ושישה שבטים קוראים את הקללה. אבל הפסוקים לא בדיוק אומרים מהי הברכה. מהי הקללה אני יודע, יש ארור, רשימה של ארורים. לכן חז"ל באו ואמרו שבעצם הברכה הייתה הפוך מהארור. כן, הם היו אומרים, ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכה. כן, דבר קצת מעניין. אתה נותן כאן ברכה למי שלא עשה דבר רע. ברור האיש שלא יעשיג גבול גרעהו. ברור שלא יקלל אבי ואמו, שלא יקלל אבי ואמו. כן, ברור מי שלא יתה משפט גר ויתום אלמנה. וזה לכאורה מה שהיו עושים שם. ככה חז"ל למדו. ומעניין שאבן עזרא, שלא מחויב, כן, יש לו, הוא מאוד מאוד עצמאי, והוא אוהב לפרש לפי הפשט, והוא לא מחויב לחז"ל הרבה פעמים, זאת אומרת, הוא כותב שאני מבאר איך שאני מבין, חז"ל אמרו מה שהם אמרו. אז אבן עזרא טוען שמה שהיו עושים בהר גריזים והר עיבל, זה לא היה פרק כ"ז, אלא זה היה פרק כ"ח. בפרק כ"ח יש לנו שם את כל הברכות והקללות ממש. ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, ארור תרנך ומשרתך. ואז יש שם ברוך, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, שם יש את כל השוויון אחד מול השני. בפרק כ"ז יש רק ארורים, וחז"ל צריכים לייצר באופן מלאכותי גם את הברוכים. עכשיו, אני, כדי להתכנס לאיזשהו משהו, אני רוצה לחזור ובעצם להראות את הקשיים.
יש לנו כאן כמה בעיות. בעיה ראשונה, שלכאורה התורה הייתה צריכה לכתוב את הכל ביחד. לא בפרק י' א' ובפרק כ' ז', אלא בפרק כ' ז' לכתוב את הכל. כשאתם עוברים את הירדן, אתם צריכים גם ללכת להר גריזים והר עיבל ולעשות את הברכה והכללה, וגם לבנות מזבח אבנים, כמו שכתוב לכאורה ביהושע, נכון? לכאורה. מהיה שנייה, איפה זה? בפרק י' א' ראינו שזה רחוק. זה אחרי, דרך מבוא השמש. גם בהמשך פרק כ' ז' ראינו שזה רחוק, שזה הר גריזים והר עיבל. אבל כתוב שעושים את זה ביום מעבר הירדן. איך זה אפשרי? מה התורה רוצה? שעם ישראל ירוצו? אגב, הארץ רק מחכה לנו, כן? כל השטח, 60 מיל או 120 מיל, פשוט רצים והולכים. אין פה גויים, אין פה אויבים, כן? רק חיכו לעם ישראל, זה קצת מוזר. צריך לזכור, ארץ ישראל לא כל כך גדולה. אז אם שטח כזה לא היה בו אף חייל שיגן על שיבת העממין, איפה הם התחברו בדיוק? טוב, אז בכל הדברים האלה באמת בחז"ל יש מחלוקות מכמה וכמה סוגים. אני אביא סיכום קטן שלהם מהמלבים, אבל זה יותר רחב מזה. סתם משנה בסוטה, וכך גם רש"י כותב, וכך גם כתוב בעוד מקומות, באמת סבורים שהכל התקיים. ביום המעבר של הירדן היה נס, התוספתא בסוטה מרחיבה את זה בפרק ח', מרחיבה את זה עוד יותר, וכותבת שבאותו יום הם הלכו 120 מיל, הם הלכו, הגיעו להר גריזים והר עיבל, מיד אחרי חציית הירדן, עשו שם את הטקס של השישה שבטים ושישה שבטים, שכתוב פה, ואין מוקדם או מאוחר בתורה. כל הפרק ח' הזה צריך להיות בעצם בפרק ג' או ד', כן? הרבה לפני יריחו, הרבה לפני האי, כל מה שקורה בפרשה שלנו קרה. כלומר, בעצם, מעבר הירדן היה, הכהנים עלו, הירדן חזר למקומו, עם ישראל הציב 12 אבנים במקום רגלי הכהנים, 12 אבנים בגלגל, הם לוקחים אותם לגלגל, אבל לפני שהם מגיעים לגלגל, הם עוברים דרך שכם וחוזרים לגלגל. הם עוברים דרך שכם, מהלך גדול מאוד, וחוזרים לגלגל. ככה צריך לבוא ולומר. הבעיה היא שלפי זה הניסים, ככה כתב המלבים, הנס שהם עברו שטח כל כך גדול בזמן כל כך קצר, חסר מן הספר. הבעיה השנייה, שאם זה כך, למה לא כותבים את הסיפור במקומו? מי שקורא את פשט הקרונולוגיה של ספר יהושע, יכול לבוא ולטעות שיהושע לא קיים את מה שמשה אמר לו, שביום מעבר הירדן הוא צריך להגיע להר גריזים והר עיבל ולקרוא את התורה. כי איך שזה כתוב, זה ממש לא היה ביום מעבר הירדן. זה היה אחרי שהם כבשו את יריחו, הפסידו לאי וכבשו את האי בפעם השנייה, נכון? אז זה הבעיה עם השיטה הזאת. אני אקריא רק אותה. המשנה אומרת, אלו נאמרים בכל לשון, משנה בסוטה, הברכות והכללות. ברכות וכללות כיצד? אומרת המשנה, כיוון שעברו ישראל את הירדן ובאו אל הר גריזים והר עיבל שבשומרון, אז שישה שבטים עלו לראש הר גריזים ושישה שבטים עלו לראש הר עיבל. הכהנים והלוויים והארון עומדים למטה באמצע, הפכו פניהם כלפי הר גריזים ופתחו בברכה, ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכה, ואלו ואלו ענו אמן. הפכו פניהם כלפי הר עיבל ופתחו בקללה, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, אלו ואלו ענו אמן. אחר כך הביאו את האבנים, בנו את המזבח, סעדו אותו בסיד, וכתבו עליו את כל דברי התורה ב-70 לשון. כלומר, הם עושים את כל מה שכתוב בדברים כ"ז, הם גם עשו את הטקס של הברכה והכללה, והם גם בעצם כותבים את התורה ב-70 לשון, ואז נטלו את האבנים ובאו ולנו במקומם. אז הם חוזרים לגלגל, ואז בעצם מתחיל ספר יהושע. כלומר, לפי השיטה הזאת, שהיא השיטה הקלאסית נקרא לזה, ששוב, זה גם פשט משנה, גם תוספתא, גם גמרא בדף ל"ו, גם רש"י, בעצם כל הסיפור הזה לא במקומו. כל הסיפור הזה, בעין מוקדם ומאוחר בתורה, מופיע כבר בעצם מיד עם מעבר הירדן.
ויהושע קיים כפשוטו וכהלכתו את מה שכתוב בתורה, לעשות את זה מיד במעבר הירדן. וכמובן נצטרך לענות על השאלה, מה המטרה של הסיפור ולמה הוא כתוב פה. אבל זה שיטה אחת. מעניין שיש תוספת קטנה על זה בירושלמי. יש שם שתי שיטות מעניינות. רבי יהודה באמת לומד, כמו שאמרנו, שהם הלכו עד לשכם וחזרו. אבל רבי אליעזר אומר שהוא קצת מרכך את הבעיה. הוא אומר שההליכה באותו יום לא הייתה להר גריזים והר עיבל הידועים, מה שהוא קורא של הקוטים, כן, ההר גריזים והר עיבל, שהקוטים ממלכים פרק י"ח הגיעו לשם, אלא בעצם היה שתי גבשושיות, בעצם ליד הגלגל, כבר מיד אחרי מעבר הירדן, היו מין שתי גבעות קטנטנות, לאחת קראו הר גריזים, לאחת קראו הר עיבל, ושם עשו את כל הטקס הזה. בעצם רעיון מאוד מקורי, הוא בעצם פותר לנו כאן בעיה, כי אמנם זה לא אחרי דרך מבוא השמש, רחוק מהגבול המזרחי של ארץ ישראל, אבל הוא מסביר אחרי כמשהו קרוב, הגמרא מסבירה את זה כך, אבל אפשר להבין איך באותו יום הם מספיקים את הכל. הוא לא הולך רחוק עד שכם וחוזר, הוא הולך עד הגלגל. סתם מוציא את זה ככה, שזה שהיה שתי הגבעות האלה? כן, הוא אומר, כתוב הר גריזים והר עיבל, יש כאן סתירה מובנית בפסוקים. מצד אחד כתוב ביום שתעברו את הירדן, מצד שני כתוב רחוק, אז הוא אומר אחרי, המושג אחרי, אנחנו יודעים את זה גם מהמדרש, אחר הדברים האלה. אחרי, יש, האם זה מופלג, האם זה הרבה אחרי, a long time ago, או שזה מיידי. אז הוא טוען שאחרי כאן זה באופן מיידי, וכיוון שכך הוא בעצם מצמצם. הרווח שלו זה כמובן שלא צריך שהם הלכו הרבה. יש שיטה של רבי אליעזר בן יעקב, לא בא הכתוב אלא להשוות להן את הדרך ולומר, בדרך ילכו ולא בשדות, ביישוב ילכו ולא במדבר, בערבה ילכו ולא בערים. כלומר, רבי אליעזר בן יעקב עוד מוציא עוד יותר את הפשוט את הפסוק ממשמעו, וסובר שזה רק מטאפורה. אחרי דרך מבוא השמש אצל אלוני מורה, הוא אומר, זה לא מיקום, זה לא לוקיישן שאתה צריך להגיע לאיזשהו מקום, זה סתם איזשהו תיאור פסטורלי של התורה, לא יותר מזה. אז לפי כל השיטות האלה אנחנו יכולים להבין שבעצם הכל יתקיים כפשוטו. יש שיטה שלישית שהיא הפשט, ולפי הפשט נראה שהסיפור הזה היה אחרי מלחמת האי. כמו שאנחנו קוראים את פרק ח' ומגיעים אליו, כל הסיפור מגיע רק אחרי מלחמת האי. רק אחרי שיהושע כובש את יריחו ואת האי, אז הוא מקיים את הסיפור הזה של הר גריזים והר עיבל. ואז כמובן נשאלת השאלה, אז הוא לא מקיים את מה שמשה רבינו אומר לו, כמו שאמר לו באותו יום לעשות. אז כדי שנפרש את זה, אני רוצה לחזור רק רגע אחד לפרק כ"ז בדברים, ולראות מה בדיוק משה רבינו אמר. כי תשימו לב, אני רמזתי כבר לזה כשקראתי, שכל הסיפור נכתב בצורה מאוד כפולה. אתם יודעים שבתנ"ך, בנ"ך, יש חזרות והתורה חוזרת על עצמה הרבה פעמים, ולא מקובל לדרוש את זה בצורה כל כך קלאסית. ספר יחזקאל למשל, הוא חוזר על עצמו כל פעם, כל מה שיחזקאל אומר, הוא אומר כמה פעמים, ולא מקובל לראות בזה איתור פסוקים. ומה זאת בתורה כמובן, כל פיפס וכל קוצו של יוד, אנחנו רגילים לדרוש ממנו הלכות, ולכן לא יכול להיות שהתורה תבוא ותכתוב דבר פעמיים. ולכן, בוא נקרא שוב את הפרשייה הקצרה הזאת בפרק כ"ז. ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור. מה הוא מצווה? והיה ביום אשר שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והיה ביום אשר תעברו את הירדן. כאן כתוב ציווי מפורש ביום מעבר הירדן, אל הארץ אשר השם נותיך נותן לך. מה צריך לעשות? וכמותה לך אבנים גדולות, וסדתה אותם בשיא.
וכתבת עליהן את כל דברי התורה הזאת בעובריך, למען אשר תבוא אל הארץ אשר השם לוקח ונותן לך ארץ זבת חלב ודבש, כאשר דיבר השם הלוקח הלך. מה צריך לעשות באותו יום מעבר הירדן? לבנות מזבח ונכתוב עליו את התורה. והיה, וכאן יש הפסקה והתורה מתחילה לחזור על עצמה. והיה בעובריכם את הירדן. מתי? כאן כבר לא כתוב שזה ביום מעבר הירדן. אולי יש פה חלוקה לשתי פרשיות. החלק הראשון מדבר על יום מעבר הירדן עצמו, והוא מצווה אותנו למצער רק לבנות מזבח ולכתוב אותו, ולסוד אותו בסיב, נכון? ולכתוב עליו את התורה. החלק השני, והיה בעובריכם את הירדן, מה צריך לעשות? תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהר עיבל וסדתה אותם בסיב. שימו לב שהר עיבל זה מיקום שכתוב רק בפעם השנייה. הוא לא היה כתוב בחלק הראשון. זה גם הגיוני, כי החלק הראשון מדבר על יום מעבר הירדן, והחלק השני, לפי מה שאנחנו אומרים, לא מדבר על יום מעבר הירדן. אף אחד לא מצפה מעם ישראל ביום מעבר הירדן להגיע להר גריזים והר עיבל. רק בסך הכל התורה אומרת להם, כשאתם עוברים את הירדן, אתם צריכים לעשות באותו יום, לקחת אבנים ולעשות מצבה ולכתוב עליהם את התורה. וזה יכול להיות שעשו בגלגל. מתי צריך לעשות את כל הטקס בהר גריזים והר עיבל? מתי? כשיש לכם זמן. וזה באמת קורה, והיה בעובריכם את הירדן. תקימו את האבנים האלה, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, בהר עיבל, וסדתה אותם בסיד, ובנית שם מזבח להשם אלוקיך מזבח אבנים, לא תניף עליהם ברזל. פה יש לנו את הציווי לא להניף ברזל שלא היה קודם. אבנים שלמות תבנה. יש כאן ביטוי אחר שלא הופיע קודם, זה אבנים שלמות. תבנה את מזבח השם אלוקיך, והעלית עליו עולות להשם אלוקיך, וזבחת שלמים, ואכלת שם ושמחת. כל הדברים האלה לא הופיעו קודם, יש כאן שלמים ועולות ושמחה, כן? וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת בער היטב. לא סתם לכתוב עליהם את כל דברי התורה, אלא בער היטב. בקיצור, יש לנו כאן, אם אנחנו נדקדק בפסוקים, בעצם שני תהליכים. כשאנחנו עוברים את הירדן מיד באותו יום, התורה באה ואומרת לנו לבנות אבנים ולכתוב עליהם את התורה. וזה לדברנו קיים יהושע באותו יום שהוא עבר את הירדן בגלגל. ואין כאן מצווה לבוא וללמד את כל עמי כנען את התורה. רק נכנסנו. יש מצווה בעצם לעצמנו לדעת שזה מה שמוביל את המחנה. כמו שהארון מוביל את המחנה, אנחנו בונים מונומנט שהוא אבנים, ואנחנו אומרים שזה מה שמוליך אותנו, התורה. וזה קורה ביום מעבר הירדן. אבל התורה אומרת שיש טקס אחר, שכשיהיה לך זמן, מתי שהוא, כשתגמור את המלחמה עם יריחו ועם האי, ותוכל, תגיע באותו יום לשכם, להר גריזים והר עיבל. וזה קורה הרבה אחרי. ושם זה כבר לא טקס של התחלה, זה טקס של סיום. לכן קוראים לאבנים, אבנים שלמות. זה כבר לא בתחילת המאבק על ארץ ישראל. אתה כבר לא מציין רק מה מוליך אותך, הארון או התורה. אתה כבר צריך להנחיל לכל יושבי כנען את התורה, לבאר אותה בער היטב. ולכן מדוקדק בעצם כל מה שהתורה כותבת. יש פה שני טקסים. יש כאן טקס ראשון, שהוא טקס בסיסי ביותר, רק לבנות מזבח אבנים לצורך עצמי, לא לצורך הגויים ולא לצורך לימוד, וכן, כדי שכולם ידעו ויתרגמו 70 לשון. כל הדברים האלה יקרו אחר כך. ויש מה שקורה אחר כך, והוא קורה בפרק ח'. לפי השיטה שלנו, בעצם לא צריך לבוא ולומר שיהושע שינה כי הוא זה מדברי משה. משה רבינו לא אמר לו לעשות את זה ביום מעבר הירדן. הוא אמר לו לעשות את החלק הראשון. למה התורה לא כותבת את החלק הראשון? למה? באותו יום. באותו יום. כי זה לא חשוב. כי בעצם מה שהתורה התמקדה, התמקדה רק במעבר הירדן, בניסים שהיו, ב... סליחה? כתוב אותו יום ואתה לא... מפרש ב... לא, כתוב אותו יום, אז אני מפרש שבפרק באותו יום, לא, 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 החלק הראשון צריך להיות באותו יום, והוא היה באותו יום. בפרק ד' כשהם חצו את הירדן,
חוץ מהאבנים שהם עשו בגלגל, הם כתבו את כל התורה וסדו אותה בסין. אחרי זמן הם הלכו לארגזים והריבל, עשו את כל הטקס עם ששת השבטים וששת השבטים, ובאו, ואז הם כותבים את התורה שוב, ואז זה בהר היטב, עם 70 לשון, בצורה שכל אומות העולם יוכלו לקרוא וללמוד ולהבין. בסדר? וזה לא אותו יום. מה שחסר, זה בעצם הטקס הראשון לא מופיע כאילו בתנך. אבל הוא משני, הוא לא חשוב בעצם לפי ה... עיקר העניין זה הטקס השני שנעשה בהר גריזים ובהריבל. הצורה הזאת פותרת את הסתירה או את הבעיה, ולא צריך לבוא ולומר כמו השיטות ש... או כמו פשט המשנה, שהם עשו מסע גדול, גם מסע מוזר קצת, כן? הם התחילו אותו בשכם ומגיעים לגלגל, ואז חוזרים ליריחו ועולים לאי ושוב מגיעים, לא כל כך ברור. אז לפי השיטה הזאת בעצם לא צריך לבוא ולהגיד את זה. אני חייב לומר שמבחינה היסטורית יש פרופסור בשם אדם זרטל, הוא חוקר ארכיאולוגיה גדול. חוקרי הארכיאולוגיה, אחד התחביבים שלהם זה לבוא ולסתור את התנ"ך ולטעון שהתנ"ך לא היה, שמה שכתוב שהיה היה לפני ואחרי. אבל הוא חוקר שממש מצא אישש, הוא מצא את המזבח בהר גריזים ובהר עיבל. הוא מצא אתר ממש גדול שממש תואם את כל הסיפור של הר גריזים והר עיבל, גם את דברים כ"ז וגם אצל יהושע, ויש שם רק עצמות של בעלי חיים כשרים. כלומר, זה מאוד מתאים לתורה, כן? אם היה שם עמי כנען, היינו מצפים שיהיה בעלי חיים שהם פסולים להקרבה, ויש שם רק תורים ובני יונה ופרות וכל מה שמותר. מה שמעניין, שכשהוא חפר, הוא מצא שכאילו המזבח נבנה בשתי שכבות. היה לו שכבה ראשונה, ששם הוא מצא על הרצפה כל מיני עצמות, ואחר כך בנו על זה גל אבנים רחב, ועל הגל אבנים הוא מצא גם עצמות. ומה שחלק מהמפרשים מסבירים, זה שזה בעצם מחזק את הקו שהלכתי בו הרגע. כשהם נכנסו לארץ ישראל, זה מחזק אבל הולך בכיוון קצת אחר. הם נכנסו לארץ ישראל, אז הם לא עשו את כל הטקס הזה של הר גריזים והר עיבל, אלא הם רק באו והקימו משהו בסיסי ועשו מזבח. זה שונה קצת ממה שאמרתי קודם. קודם באתי ואמרתי שכשאני מסתכל בפסוקים, בדברים, אני בעצם יכול לחלק לשניים את הפרשה ולטעון שיש חלק שנעשה מיד במעבר הירדן ויש חלק שנעשה לאחר זמן. נכון? בהר גריזים והר עיבל. מה שניסיתי אז לטעון זה שאנחנו חוסכים את כל ההליכה במעבר הירדן על הר גריזים והר עיבל. אבל לפי הפירוש שלו, גם אם לא נאמר כך, אפשר לבוא ולומר שכשהם הגיעו ביום מעבר הירדן להר גריזים והר עיבל, הם רק עשו טקס בסיסי של כתיבת בניית המזבח וכתיבה ראשונית. רק אחרי שהם גמרו את כל המלחמות של יריחו ושל האי פעמיים, רק אז הם הגיעו שוב להר גריזים, ואז הם מרחיבים את המזבח ובונים עליו באמת משהו יותר גדול. וזה מסתדר למה התורה, התנ"ך, כותב בפרק ח' רק את השלב הזה, כן? זה לא פותר שום דבר באמת, חוץ מזה שאפשר לבוא ולראות שהיה פה שני שלבים, והשלב השני הוא זה שמודגש פה. אנקדוטה נחמדה. אנחנו ממשיכים לפרק ט', אני אוסיף אולי עוד קצת בפעם הבאה על הפרק הזה. בואו נמשיך ליהושע פרק ט'. סיפור מאוד מאוד מפורסם, יש לו השלכות הלכתיות ויש לו גם הדים בתנ"ך עצמו. ויהי כשמוע כל המלכים אשר בעבר הירדן, בהר ובשפלה ובכל חוף הים הגדול, אל מול הלבנון, החיטי, האמורי והפריזי, הכנעני, הפריזי, החיבי והיבוסי. כולם והתקבצו יחדיו להילחם עם יהושע ועם ישראל פה אחד. יש כאן פסוק שבעצם כל עמי, נקרא לזה המזרח התיכון, כולם רוצים להילחם עם יהושע, להביס את עם ישראל שמגיע. אבל יש הפסקה מתודית לפרק הזה. התנ"ך מפסיק ומספר סיפור. ויושבי גבעון שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולאי. אם תרצו, יריחו והאי זה שני
הפכים, כמו שאמרנו, יריחו, זו מלחמה ניסית שהקדוש ברוך הוא הולך לפניהם, והאי זו מלחמה עם אסטרטגיה המצוינת של יהושע, לפחות במלחמה השנייה, שעם ישראל יודע להילחם כמו עם. ויעשו גם הם הבעורמה, וילכו ויצטיירו, כן? וילכו ויצטיירו, ציירו את עצמם, התחפשו בעברית מודרנית, ויקחו שקים בלים לחמוריהם, ונודות יין בלים ומבוקעים ומצוררים. הם בעצם מתחפשים לנוודים, לאנשים שבאים מרחוק, הנעליים שלהם, בוא נקרא עוד פסוק, ונעלות בלות ומטולאות ברגליהם, הנעליים שלהם ישנות, הנודות יין שלהם מבוקעות, הסלמות, סמלות, כן, בלות עליהם, וכל לחם צידם יבש היה ניקודים. עכשיו, אני, כיוון שאני מניח שמכירים את הסיפור, אנחנו יודעים שהם ירמו את בני ישראל עוד רגע, אני רוצה כבר לבוא, כולנו רואים את הגבעונים כסוג של רמאים, כשקרנים, כעם שבעצם מוותר על הזהות שלו. צריך לשים לב, הגבעונים נעלמים בהמשך התנ"ך. יהושע בא ומדבר איתם ומסכם איתם שהם יהיו חוטבי עצים ושואבי מים. עוד פעם אחת הם יופיעו בספר שמואל, כאשר יהיה את דוד שיענש בגלל ששאול הפר את הברית עם הגבעונים, ואחר מכן הגבעונים לא מופיעים אף פעם בתורה יותר. בספר עזרא ונחמיה יש לנו נתינים, יש לנו מעמד נמוך של אנשים שעולים ומשרתים בבית המקדש, והם הנתינים. והיו אלה חז"ל שקישרו בין הנתינים לבין הגבעונים. כן, מי שמכיר את תוספות בכתובות, בתחילת פרק שלישי, ואלו נערות, כל הסיפור סביב הגבעונים, הנתינים, האם דוד גזר עליהם, האם יהושע גזר עליהם, אבל בתנ"ך עצמו הגבעונים נעלמים. הם קיימים פה, הם קיימים בפרק ושמואל, ואתה שואל את עצמך, באיזה מקדש בדיוק שימשו הגבעונים? מישהו מכיר אותם? מישהו שמע שכששלמה בונה את בית המקדש, הגבעונים משרתים לו שמה? יש דבר שכששלמה המלך מתחיל את ה... הוא בונה במה בגבעון. זה דבר מוזר, איך הוא הגיע לעיר הזאת. יש מהמפרשים שרוצים לטעון שזה קשור לגבעונים. אבל בפשטות, אין שום... הגבעונים, נכאורה, לא ברור איפה הם שרתו, מה הם עשו, הם פשוט נעלמים. אני רוצה לקחת את זה לכיוון הזה, שזה עם שבעצם מוותר על הזהות שלו. אנחנו רגילים להילחם על הכבוד, כן? אם אתה באים ולוקחים לך את הארץ המולדת שלך, אתה נלחם עד טיפת הדם האחרונה. והפסוקים לכאורה אומרים, כולם נלחמים עם יהושע, ורק עם אחד שפל מתחפש ומציל את עצמו כמו שפן, כמו מוג לב, coward, כן? הוא פשוט בא ובורח מהגורל הזה ומתחפש. אבל תשימו לב שהתנ"ך מציין ויעשו גם הם הבעורמה. מי עשה בעורמה לפניהם שצריך לומר ולומר גם? יעקב. או, אז המדרש מקשר את זה באמת ליעקב. המדרש בא ואומר, איפה כתוב עורמה? אצל דינה, במעשה שכם, כן? באזור הזה, בעצם. גם שם הם מבטיחים הרי לבני שכם שאם הם ימולו את עצמם אז בנותיכם ניקח לנו ותיתן לכם, ובאים וכובשים את כל העיר. אבל אפשר לבוא ולפרש, כך מפרש אלשיך, כך מפרש המלבים, שגם המה זה כמו יהושע. הם למדו כמו שיהושע עשתה אסטרטגיה בפרק ז' בפרק ח' במלחמה השנייה, כשהוא עשה את עצמו כאילו מפסיד לאי, ובעצם משך אותם מהעיר כדי שהעורב יבוא ויכבוש להם את העיר, גם הגבעונים לומדים לעשות טקטיקה. בעצם צריך לשים לב שאנחנו רגילים לראות את התנ"ך בשחור ולבן. כלומר, יש עם ישראל שמגיע לארץ שלו, יש גויים רעים, כן, שהם עובדי עבודה זרה ומלאי תועבות מצרים, שהם פה, אבל צריך לשים לב שהתנ"ך עצמו רומז שיש כאן גם קצת שני. כלומר, יש כאן גם אנשים שבעצם נלחמים על החיים שלהם, שבא עם ישראל ומשמיד את כולם, את יריחו ואת האי, והם לומדים כאילו מיהושע ואומרים, אנחנו לא פחות
פסולים מוסרית ממך, כמו שאתה השתמשת בטקטיקה וזה בסדר גמור לצורך הניצחון שלך, גם אנחנו משתמשים בזה לצורך עצמנו. אז, ויעשו גם הם הבאור, מה? כן, הם הולכים ומתחפשים. וילכו אל יהושע אל המחנה הגלגל. ויאמרו אליו ואל איש ישראל, מארץ רחוקה בנו, ואתה קרתו לנו ברית. כלומר, הם בעצם באים וטוענים, באנו מארץ רחוקה, ולכן מגיע לנו ברית. אני לא אכנס לזה בזמן הקצר שיש לנו, אני אעשה את זה בפעם הבאה, בלי נדר, אבל צריך לבוא ולומר שהם מרוויחים פה משהו. אתה צריך לשאול את עצמך מה הדין הקורה כעת, כלומר, מה קורה לגבעונים אם הם לא מתחפשים, מה השמעה? שהם ימותו, נכון? הם מצילים את עצמם ממוות, ולכן הם צריכים להערים. משמע כביכול שאף אחד מעמי כנען לא היה יכול להינצל מהמוות, אלא בעורמה. ובעצם עמי כנען יש עליהם שמד טוטלי. כי אחרים תחרימם, צריך להרוג את כולם, ואי אפשר לקרוא להם לשלום. לכן מה הם טוענים? אנחנו מארץ רחוקה, אנחנו לא מעמי כנען. ולכן יהושע, או מי שזה לא היה שם, בא וקוראת איתם ברית. וזה לא כל כך פשוט. כי אנחנו נראה, יש רמב״ם ויש רייבל ויש רשי ויש הרבה מפרשים, שיש כל מיני אפשרויות לכרות שלום גם עם עמי כנען. הרמב״ם למשל, סובר, הרמב״ם כותב את זה במפורש, שאין שום מקום, אומר הרמב״ם, אחד מלחמת מצווה ואחד מלחמת רשות בהלכות מלאכים, התורה נותנת רשות לבוא ולקרוא לשלום, ואין אף פעם, אפילו בימי כנען, שהתורה באה ואומרת שאנחנו צריכים לעשות מלחמה טוטלית ולהשמיד את כולם. תמיד, אם הם רוצים לבוא ולעשות שלום, אפילו בימי כנען, בתנאים מסוימים, הם יהיו למס, הם יכולים לבוא ולהשלים איתנו. ואז צריך להבין לשיטתו מה חשבו הגבעונים. היה להם יותר פשוט, במקום להתחפש, במקום לשקר, פשוט לבוא ולקרוא לשלום. אין? הרמב״ם טוען שהם קראו לשלום, יהושע קרא לשלום, הוא שלח פרוסטגמאות, הוא שלח מכתבים של הצעות שלום כשהוא היה בעבר הירדן, וכל העולם, כל עמי כנען סירבו לזה, והגבעונים חשבו שזה מאוחר מדי, ולא ידעו שהם עדיין יכולים לבוא ולבקש שלום, ולכן הם היו צריכים את הרמאות הזאת. כלומר, בעצם, לו הם היו יודעים את שורת הדין, תמיד הדרך הישרה היא הטובה ביותר, לא היו צריכים לעשות שום דבר, כן? אנחנו נראה את זה מחלוקת ראשונים גדולה, ויש לה השפעה גדולה מאוד, זו הפעם הראשונה שאנחנו בעצם נדבר על זה, על כל המוסר של ספר יהושע. אנחנו לא דיברנו על זה, אבל אנחנו רגילים, אני לא דן כמובן במוסר של התורה, אנחנו באים ורגילים לראות את הצדק, שוב, כצורה חד משמעית, התורה מנחילה לנו את ארץ ישראל ומסלקת מפה את הגויים, אבל אנחנו חיים במאה ה-21, והתורה נכתבה לכל דור, אנחנו רוצים לחשוב מה באמת המוסריות של הדבר הזה, שאנחנו באים ומשמידים את כולם וזורקים אותם ונכנסים. אתה יכול לבוא ולומר בשחור ובלבן, הם הרשעים, אנחנו הטובים, הם עובדי עבודה זרה ואנחנו מייצגים את התורה, והכל יותר פשוט. אבל נצטרך לבוא ולראות איך הראשונים ואיך חז"ל באים ורואים בצורה אמיתית את ההשמדה הטוטלית שהתורה מצווה עליה. באמת, הרמב״ם למשל, כמו הרמב״ם, כסמל הרציונליזם, בא ואומר, אין כזה דבר שהתורה באה ואומרת השמדה, אפילו בימי כנען אתה יכול לבוא ולהציע שלום, והגבעונים בעצם טעו. בקיצור, הם באים ואומרים, קרתו לנו ברית. ויאמר, פסוק ז', איש ישראל אל החיבי. אולי, כן, אתה אמרת, הזכרת את בני יעקב, החיבי שולח אותנו שם אל החיבי, אל חמור ואל הצליל של העם הזה, מזכיר לנו באמת את העורמה שהייתה אצל החיבי אז. ויאמר איש ישראל אל החיבי, אולי בקרבי אתה יושב, ואיך אכרות לך ברית? מי אמר לי שאתה באמת בא מרחוק? כן, זה מין סימן שאלה כלפי עצמם, כן, הם חושבים בקול. מי אמר שאתם באמת כאלה? ויאמרו לי יהושע, עבדיך אנחנו.
לא ברור מה הם עונים פה, מה התשובה. ויאמר עליהם יהושע, מי אתם ומאין תבואו? ויאמרו אליו, מארץ רחוקה מאוד באנו, כן? אתה מתחיל לשקר, אתה מתחיל קצת, ואז אתה צריך להגזים יותר, כי כבר זה לא עובד. מאוד באנו, באו עבדיך, לשם השם אלוקיך. כן, אדם דתי, אז הם אומרים לו בכלל, תקשיב, זה גם היה לשם שמיים. כי שמענו שומעו ואת כל אשר עשה במצרים, ואת כל אשר עשה לשני מלכי אמורי, אשר בעבר הירדן, וסיחון מלך חשבון, ולוג מלך בשן אשר באשתרון. הם מכירים את ההיסטוריה מיתרו, כמה זה מרשים, שהוא בא ואומר ששמעתי מה שהשם עשה, ואת רחב בפרק ב', כמה זה מרשים שהיא באה וזוכרת, גם הם זוכרים. שימו לב מה הם מספרים סיפורים. הם זוכרים סיפורים ישנים. הם זוכרים את סיחון ואוג. הם לא זוכרים את יריחו ואת העי. למה? כי הם לא היו בארץ. אף אחד לא עדכן אותם על החדשות של השנה האחרונה. הם היו בנדודים כביכול. השקר הוא תפור, הוא יפה מאוד מכל הכיוונים. ובאמת יהושע אוכל את הסיפורים האלה, אבל צריך לשים לב למשהו אחד. הפרק הזה בעצם עובר פעם ראשונה מיהושע כמחולל ניסים, נקרא לזה, שזה היה תחילת הספר. קורע את הירדן ומעביר את הים ומל את עם ישראל ומכשיר אותם להיכנס לארץ. אין יהושע נלחם במלחמות, יריחו והעי. ופעם ראשונה אנחנו נתקלים ביהושע כמדינאי. יהושע כמי שצריך לחתום הסכמי שלום או מלחמה, אבל לא להילחם פיזית, אלא פשוט ניסה ולתת. ושימו לב שיהושע פה נעלם. יש פה יהושע, יש פה איש ישראל. לא ברור מי מייצג את עם ישראל. האם זה יהושע? האם זה איש ישראל, איזשהו ביטוי לא ברור? הציבור עצמו? הנשיאים? יהושע כאן מדבר אליהם, אבל הוא לא המנהיג היחיד. השבועה, שכבר לא נספיק אותה, לא תגיע מיהושע, היא תגיע מהעם. העם יישבעו לגבעונים. יש כאן בעיית מנהיגות, שהפרק מאוד מחדד אותה. אם ראינו את הקדוש ברוך הוא חזק מאוד במעבר הירדן וביריחו, ואחרי זה הוא זז בעי, כי הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא צריכים אותי, אתם צריכים להילחם, בפרק הזה אין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נעלם, הוא לא מגלה ליהושע, ואת פי השם לא שאלו, זה יהיה פסוק שיגיע עוד מעט. יהושע עומד לבד, אבל יהושע לא מנהיג מספיק חזק כדי לברר לבד מה קורה. יש כבר, אין היררכיה מאוד ברורה, והדברים נעשים מעצמה. וכשהם נעשים מעצמה, אז הוא תופס, הגבעונים תופסים אנשים שמבטיחים להם הבטחות, יהושע צריך להתמודד עם התוצאות של ההשלכות של זה, למרות שהוא לא הבטיח, ובעצם הוא צריך לחשוב לפעם הבאה, לא רק על איך אני מקיים או לא מקיים את ההבטחות, אלא גם מה אני עושה, מי עומד בפעם הבאה כמדינאי, כפוליטיקאי אולי, מול הצד השני, שזה לא יקרה שוב.